פה מן הזירה הפנימית, אנחנו יוצאים לזירה הבינלאומית, שם ישראל מותקפת כבר הרבה מאוד שנים, אבל יש ביטוי שנכנס עכשיו ללקסיקון שלנו, שמו דה-לגיטימציה. העולם כולו נגדנו. עכשיו, השאלה אם העולם כולו נגדנו, או גם אנחנו קצת כבר מתחילים להימאס על עצמנו. תראו תמונה קטנה של מה שקרה השבוע בניו אורלינס, ישראלים נגד ראש הממשלה שלהם. בבקשה. I'm going to talk about delegitimizing Israel, but they really have the wrong address. המחאה והזכיחות של ראש הממשלה. שני אורחים אצלנו באולפן, אני רוצה להגיד שלום קודם כל לאוהד קינר, אחראי על תיאום מאבק בחרמות במשרד החוץ, ושלום גם לך, אילן שיישון, ראש הצוות המדיני-ביטחוני במכון רעות. שלום. רבותיי, דה-לגיטימציה, מילה גדולה, כולנו אוהבים לדבר על זה, שרים מטריים, ראש הממשלה מדבר. דה-לגיטימציה זה בגלל מה שאנחנו עושים או כי מחפשים אותנו? תראה, הדה-לגיטימציה, צריך להבין שמי שמקדם את הדה-לגיטימציה לא מחפש את מדיניות ישראל, הוא מחפש למעשה לחתור תחת עצם קיומה של מדינת ישראל. אני רוצה ברשותך לעשות רגע הבחנה. זאת הטענה שאנחנו מלבישים על הדה-לגיטימציה, האם לא מדובר בביקורת לגיטימית על התנהלותה או מדיניותה של מדינת ישראל, ואנחנו אומרים, רגע, זה דה-לגיטימציה. השאלה היא שאלה מאוד חשובה, ואני חושב שכדאי פה, בתחילת השיחה, להגיד למה אנחנו מתכוונים שאנחנו אומרים דה-לגיטימציה. אנחנו במכון רעות. דה-לגיטימציה מבחינתנו היא חתירה או אי הסכמה לזכותו של העם היהודי להגדרה עצמית במדינה משלו שמבוססת על סיום השליטה בפלסטינים. התופעה הזאת היא שונה בתכלית השינוי מתופעה אחרת של למעשה ביקורת על מדיניות ישראל. ביקורת כזאת יכולה להיות קשה, יכולה להיות אפילו לא הוגנת או אפילו מוטה והיא עדיין לא דה-לגיטימציה. איפה עובר הגבול? תן לי את זה במילה אחת. איפה עובר הגבול בין ביקורת ובין מה שאתה קורא דה-לגיטימציה? תראה, ביקורת על מדיניות ישראל חשודה כדה-לגיטימציה, כי הרבה פעמים יש באמת ניסיון לטשטש בין ההבדלים, כשהיא למעשה חותרת תחת פרדיגמת שתי המדינות, שהיא עושה דמוניזציה לישראל, כשהיא מקדמת למעשה מוסר כפול, התייחסות לישראל בצורה אחרת, סינגלינג אאוט, ודברים מהסוג הזה. אוהד, משרד החוץ יכול באמת, יש לו איזשהו סיכוי לנצח במאבק הזה? אתם קוראים לזה תיאום מאבק בחרמות. מה? איך זה עובד? זאת אומרת, אתם יושבים במשרד ואומרים, יש חרם, לא יודע, בבלגיה, סתם דוגמה, מה אתם עושים אז? קודם כל, משרד החוץ פרוס ברחבי העולם בשביל להתמודד עם תופעות בסגנון התופעה הזאת. ואגב, המונח דה-לגיטימציה, רצוי שנקרא לו בשמו, וזה ניסיון לשחוק את מעמדה של ישראל. דה-לגיטימציה באופן אוטומטי מניח שאנחנו בעצם משחקים על הלגיטימיות. אתה מדבר על מעמדה של ישראל, אלא אמר, את עצם קיומה הם מנסים. אפשר להתייחס לזה כעצם קיומה, אבל צריך לזכור שהתופעה הזאת היא אומנם תופסת הרבה מאוד כותרות בישראל, אבל היא לאו דווקא במיינסטרים ברחבי העולם. אפשר לראות פעילים מרכזיים עושים פעולות ספציפיות במדינות שונות ומשווקים אותם הרבה מעבר לפרופורציות הריאליות שלהם. זה לא שהתנועה לא קיימת, וזה לא שהיא לא צוברת מומנטום, אבל בהחלט תופסת הרבה יותר כותרות בישראל כרגע מאשר בשאר העולם. אנחנו מתעסקים בעצמנו, אתה אומר, יותר ממה שמתעסקים איתנו בחוץ. השאלה היא עם הניפוח הזה וההתעסקות של המנהיגים הישראלים, פה נתניהו שאומר, באתי לדבר על דה-לגיטימציה וכו', האם זה לא מנפח את ההתעסקות בעצם קיומה של מדינת ישראל? למה אתה צריך כל הזמן להצטדק ולהתנצל ולהגיד אני אאבק בזה? במה? יש ביקורת חריפה מאוד גם בעולם, דרך אגב גם בתוך ישראל, על מדיניות ישראל. תפקיד שלנו, כמכון רעות, למשרד החוץ תפקידו שונה, היא לא למנוע ביקורת מהסוג הזה. אבל רק במקרה הישראלי יש מדרון חלקלק מאוד, שסוג כזה של ביקורת הופך להיות דה-לגיטימציה. אנחנו חושבים שהבעיה הזאת הופכת להיות בעיה אסטרטגית. יש לה כבר כמה השלכות מאוד משמעותיות על היכולת שלנו להפעיל כוח, על היכולת שלנו לקדם אג'נדה בינלאומית, על היכולת שלנו למשל ליצור קואליציה מול איראן. זאת אומרת, כבר עכשיו אנחנו מרגישים את האילוצים על הפעולות המדיניות והצבאיות של מדינת ישראל. אתם מנחים, אוהד, שרים או פוליטיקאים או מי שזה לא יהיה, שיוצא לחוץ לארץ, לדבר ספציפית בנושאים מסוימים נגד הנושא הזה, להזכיר את זה בנאומיו, במסעותיו בעולם? לא בכל סיטואציה נבחר להעלות את הנושא הספציפי, כדי באמת לא לתת לו תעודה מעבר למה שהוא ראוי לה. במקרים מסוימים בהחלט עושים איזשהם פעולות הסברה. לא, אני תוהה אם יש איזשהו מדרג שאתה אומר, אוקיי, במדינה מסוימת יש בעיה יותר אקוטית, ושם אני שולח 10 אנשים שדברו בחודש הקרוב ונסו לאזן את התמונה. בהחלט יש מיקוד ספציפי בספרד, לונדון ואזור הביי אריה בארצות הברית. שם בהחלט מתרכזים הפעילים, משם יוצאות הרבה מאוד פעולות כנגד הלגיטימיות של ישראל.
יש מיקוד באזורים האלה, יש גם קבוצות פרו-ישראליות שנמצאות באזורים האלה. משרד החוץ גם שולח את שליחיו, אבל גם מנסה להפעיל את הקבוצות המקומיות לפעול כנגד היוזמות האלו. אילן, אתה חוקר את הנושא הזה של הסברה ואיך צריך להתמודד עם המתקפות המילוליות על מדינת ישראל. סלח לי, כן, אבל מול פניו של של אוהד, תנסה להסביר לי מה הם לא עושים בסדר. איפה הם מפשלים? אני חושב שקודם כל אוהד והמחלקה שאוהד שייך אליה מבטאת שינוי תפיסה משמעותי, אמיתי ועמוק והכרחי במשרד החוץ. אני חושב שמה שמרגישים היום במשרד החוץ, מרגישים כבר כמה שנים בקהילות היהודיות בעולם, אבל יש מהרבה מאוד בחינות משרד החוץ ער לתופעה הזאת, יש הרבה מאוד בעיה של תקציבים, יש בעיה של תעדוף, אנחנו יודעים שמשרד החוץ הוא לא זה שבעצם מנהל את מדיניות החוץ של מדינת ישראל, אבל אני חושב שבמשרד החוץ זה המשרד הראשון שמבין את התופעה ומנסה להתמודד מולה בצורה אפקטיבית. כן. אני רק רוצה לציין דבר אחד שהוא מאוד חשוב. לפי הניתוח שלנו, אוהד הזכיר מספר מקומות גיאוגרפיים, כמו לונדון, מדריד, אזור מפרץ קליפורניה. לפי הניתוח שלנו, וזה גם חוזר למה שאמרת, התחושה שכל העולם נגדנו, יש מספר מקומות ספור מאוד, להערכתנו לא יותר מאשר 8 או 10 מקומות, 8 עד 10 ערים גדולות, שבהן הדלגיטימציה מקודמת בצורה הרבה יותר משמעותית, שבהן מקצועית ממש. ממש מקצועית, ויש שם בכל אחד מהמקומות האלו עד 10 ארגונים שבאמת מקדמים את הדלגיטימציה. אוקיי, אוהד, שאלה האחרונה לסיכום, כשראינו את בנימין נתניהו מגיב למה שקרה באולם, אלה ישראלים שבאו למחות נגד ראש הממשלה ונגד המדיניות שלו, זה טוב, רע, זה דלגיטימציה? היית מגדיר את זה כחלק מהדלגיטימציה? תפיסת משרד החוץ, האמת שבדומה לתפיסת מכון רעות, היא שיש אוהל גדול מאוד של דמוקרטיה ישראלית, ובתוכו מותר להביע הרבה מאוד דעות. ישראלים יכולים להביע דעתם בישראל או בחול, בין אם היא נתפסת כמקובלת או לא. רבותיי, תודה רבה לכם, אוהד כנען, משרד החוץ, ערן ששון, ומכון רעות, תודה רבה לכם, רבותיי.